בחולות ראשון הצעירה, וליד הגופה, בורקס קטן. אז החלטנו לעשות דיאטה, הבעיה הראשונה הייתה כמובן שלא ידענו כמה אנחנו שוקלים. כי אצל נשים זה קל, אתה שואל אישה כמה היא שוקלת, היא מיד אומרת לך את הדבר הנכון, היא משקרת. בסוף עונה אני אוריד 10%. אבל כשאתה שואל גבר ישראלי כמה הוא שוקל, הוא מיד, קודם כל, יגיד לך כמה הוא שקל בצבא. 30 שנה הוא כבר לא טנקיסט, הוא טנק. הוא אומר לך, תראה, בצבא הייתי 72. אז אחרי שפתרנו את העניין המעיק הזה של בירור כמה אנחנו שוקלים באמת, התחלנו את הדיאטה, תמיר הביא לנו מהאינטרנט דיאטה STTS, מישהו מכיר? זה היה סאוס ביץ', זוכרים? אחרי זה נהיה, אף אחד לא מכיר STTS? אתם לא יודעים מה זה STTS? סתום את הפה תעשה ספורט? תשמעו, אתה הולך למכון, אתה עולה למכונת הריצה, אתה רץ 45 דקות, אתה יורד מהמכונה ובאותיות האדומות כתוב לך שירדת 246 קלוריות. אני רואה שלא הבנתם, אני אסביר. אתה רצת 45 דקות, הכל כואב לך, הריאות שלך שורפות, אתה מזיע ממקומות שלא ידעת שקיימים בגוף האנושי, כולל גבות, וירדת ביס משווארמה. לא יותר הגיוני ללכת, לקנות שווארמה, לאכול אותה, ולהשאיר את הביס האחרון. אז המדריך במכון, בחור גבוה, עם כתפיים רחבות, ריבועים בבטן, איי-קיו של פריחית, אומר לך, אבל לרוץ זה בריא. אם הייתי רוצה להיות בריא, טמבל, הייתי הולך לרופא. אני רוצה להיות רזה, אני אפילו לא רוצה להיות רזה, אני רוצה להגיע למשקל הטבעי שלי. אוקיי? זה לא דרישה. זה אתם כן יודעים איך הם חשבים, נכון? משקל הטבעי, גובה פחות 5. לא מכירים את זה? זו הנוסחה הכי בסיסית. ככה מחשבים את המשקל הטבעי שלנו, הגובה שלנו פחות 5 קילוגרם. זאת אומרת, אם הגובה שלי 1.74 מטר, מאוד מאוד זקוף, אז המשקל הטבעי שלי הוא 74 פחות 5, המשקל הטבעי שלי הוא 69 קילוגרם. בכיתה ד'. אבל הייתם רוצים לדעת מה המשקל האמיתי שלי, אז אני, להבדיל מאחרים פה על הבמה, אף פעם לא מתבייש להגיד. בצבא הייתי 74, תודה רבה לכם.